טוב חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. אנחנו ב-29 לתשיעי 2020. מה שנעשה כרגע בסרטון הזה חברים, נדבר קצת על התיק שלנו שנמצא ביום שלישי של עלייה לאחר חודש ספטמבר הקשה. נדבר על מניית מייקרון שמדווחת היום כנראה בסוף יום, אני לא סגור על זה. ונעשה לה סקירה, נדבר קצת על הגרפים, נעשה לה השוואה לאינטל, לאנווידיה, לברודקום, ככה לקחנו מדגם. לקחנו מדגם של חברות סמי קונדקטורס, יצרניות שבבים או צ'יפים, סמי קונדקטורס, כן. טיקרים של מייקרון MU, אינטל זה INTC, טיקר של NVIDIA זה NVDA, טיקר של ברודקום, קצת מוזר אבל נקרא AVGO, אוקיי? אז ככה, אז קצת על התיק שלנו היום. אנחנו בעוד יום של עלייה, כבר עוברים את ה-10%. למי שלא זוכר, ראינו כבר לפני 3 ימים, כבר גירדנו את ה-7%, עכשיו אנחנו כבר עם 10, אז אנחנו מטפסים היום גם בהובלת אינרום. השוק בתל אביב עולה היום, אינרום עולה ב-4%, התראו ב-3, גולן פלסטיק ב-2%, פייסבוק בכמעט אחוז, דימרי ב-1.3, סאנו, שימו לב, סאנו ב-52 גבוה. יש עוד כמה חברות אגב שנמצאות ב-52 גבוה, וכל הזמן אני מקבל התראות לאינבסטינג של הטלפון, ודי מבאס אותי שאני לא נמצא שם. אז אחת מהחברות זה סאנו, שהיא כן נמצאת אצלי בתיק, אבל יש עוד כמה שממש מרגיז אותי שאני לא שם. למשל, נותן לכם דוגמה, זה נותן לי התראות מתוך התיק מניות לקנייה ומעקב. אז נגיד סולר אג' היום הייתה ב-52 גבוה, מבאס שאני לא שם. דיברנו עליה, הוספנו אותה גם למי שמכיר. טלסיס גם כל הזמן נותנת לי התראות על, וואו, טלסיס היום 6% למעלה. כן, מבאס לפעמים שאני לא נמצא בתוך הדברים האלה, למרות שבדקתי אותם. אגב, מי שרוצה לראות את התיק לקנייה מעקב מוזמן, שימו לב, אני אעשה את זה לאט, תעתיקו לכם בכיף. אוקיי, נמשיך לגבי התיק שלנו, בוא נעשה רענן. אוקיי, אז אמרנו בין העולות היום בתל אביב יש לנו את אינרום, פייסבוק, התראו, גולן, ובין היורדות היום דיסני, 3M ואפל. אוקיי, בסך הכל אנחנו כרגע עם 10%, 10.2 בערך, 8,000 שקל רווח פתוח. יש לנו עוד רווח סגור שבאזור 400 שקלים, יש לנו עוד דיווידנדים באזור 500 שקלים. בסך הכל אנחנו עומדים על 11% רווח, ואנחנו כרגע עם השווי שוק שלנו בתיק 89,400, אוקיי? אז יום שלישי של עלייה, בואו נמשיך הלאה. בואו נדבר על מייקרון טכנולוגיות. חברים, אני אתן לכם פה סקירה, די סקירה קצרה. אם אתם מחליטים לקנות או משהו כזה או לא לקנות, תיכנסו יותר לעומק, יש עוד ועוד דברים לבדוק, אז אפשר להמשיך לבדוק אותה. אבל אני עושה סקירה והשוואה, אז ככה, בין מייקרון, אינטל, אנווידיה וברודקום. אז בואו נתחיל קצת עם הגרפים. הסתכלתי על זה קצת לפני זה. אגב, מדובר בחברות רווחיות, כל הסמי קונדקטורס האלה, חברות די רווחיות, יש להם שולי רווח לא רעים, מי פחות ומי יותר, כן? אנווידיה פה עם גרף מטורלל, מזכיר את טסלה קצת. רק בשנה האחרונה 200%. בואו נראה את ברודקום, כולם פה עם גרף די חזק.
בוא נראה. אז ככה, אז מייקרון השנה לא ממש עלתה חזק עם 15% שנתי, אינטל עם אפילו ירידה, אני חושב, אינטל עם שינוי שנתי של 1.3%, כן, ו-NVIDIA עם 200%, אז NVIDIA חזקה השנה מאוד, וברודקום עם 33% השנה. בואו נדבר קצת על השווי שוק. שווי שוק, מייקרון עם השווי שוק הקטן מבין החבר'ה פה, אינטל עם, שימו לב, מייקרון, סליחה, מייקרון עם 56 מיליארד, יש לנו, אחרי זה יש לנו את ברודקום עם 147 מיליארד, אחרי זה יש לנו את אינטל עם 200 מיליארד, אחרי זה יש לנו את אנווידיה עם 300 מיליארד. בקיצור, זה לגבי העניין הזה. בואו נסתכל קצת יותר. בואו נסתכל קצת יותר לעומק ונדבר על... בואו ניכנס פה לסיכום פיננסי. סיכום פיננסי, ואני אוהב לראות את המצב השנתי, ואחרי זה לראות את המצב הרבעוני. ובואו נעשה את זה לכולם. סיכום פיננסי. שימו לב, כרגע אני משתמש עם אתר שנקרא Investing. אחרי זה נעבור לאתר שנקרא פינוויז, וגם שם אפשר להשוות ככה ולדגום את כל החברות, וייתן לנו תמונה מלאה לגבי החברות האלה. אגב, עוד פעם, חברות בתחום מסוים יכולות לעלות ביחד, יכולות לרדת ביחד, וכל מניה יכולה לזוז לכל מיני כיוונים. לא תמיד זה אחת כנגד השנייה. NVIDIA סיכום פיננסי ו... ברודקום סיכום פיננסי. אם זה יותר מדי מהיר בשבילכם, אז תגידו לי. בסך הכל, בואו נעשה פה שנתי, ו-NVIDIA גם שנתי. אוקיי, עכשיו אפשר לראות את כולם. סיכום פיננסי, אז אוקיי, אז מייקרון ב-2019, שימו לב, ההכנסות ירדו, הייתה פה עלייה 2016. אחרי זה 2017, עלייה יפה עד 2018, וב-2019 אנחנו רואים פה ירידה גם בהכנסות וגם ברווח. בואו נראה ברבעוני מה קורה איתה. רבעוני, מצב נראה סביר, מצב נראה סביר, ואני מאמין גם שאפילו תוציא רבעון טוב, אבל כמובן אני לא יודע איך זה הולך להשפיע על המניה. לפעמים זה פחות מהצפי ויותר מצפי, אני לא נכנס לזה יותר מדי. בסך הכל, החברה הזאת בתחום די רווחי. בואו נראה קצת את אינטל. שימו לב לאינטל מבחינת הצמיחה. אינטל כבר לא צומחת ממש חזק, אבל עדיין אנחנו רואים פה, נתונים טובים. בסך הכל הכנסות, עלייה, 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 אבל לא עלייה משמעותית. כנראה בגלל זה היא לא מקבלת את ה... מכפיל שמקבלת NVIDIA. ובואו נסתכל על NVIDIA קצת. אוקיי, אז שימו לב, אז גם NVIDIA, אפילו NVIDIA פה ב-2020 אנחנו רואים ירידה, אבל בואו נראה רבעוני. כן, אוקיי. בסך הכל, אם אנחנו נשווה את זה לרווחיות בעולם הרכב, סתם אני אתן לכם דוגמה. בוא נעשה פה שכפול ונראה למשל את רווחיות של GM, אוקיי, של General Motors. תראו כמה החברה הזאת, General Motors, צריכה לעבוד בשביל לעשות רווח כמו של חברות השבבים. בואו נראה, ניכנס פה לשנתי, תראו כמה החברה הזאת צריכה למכור, תראו כמה החברה הזאת צריכה למכור כדי לעשות רווח קטן מאוד. בואו נקצת יגדיל את זה. כן, אז אתם רואים את זה פה? בואו נעשה את זה ככה. תראו כמה החברה הזאת, צריכה למכור, כמה היא צריכה למכור בשביל לעשות רווח קטן. שימו לב לרווחים הקטנים. בוא נעשה את זה ככה.
כן, אז תראו כמה החברה צריכה למכור בשביל לעשות רווח קטן ואפילו הפסד. שימו לב כמה החברה צריכה למכור. מוכרת במיליארדים, עובדת קשה, מפעלים, והרווח מאוד מאוד קטן. הרבה מפעלים, הרבה עובדים, הרבה מכונות, הרבה הרבה הרבה. זה לגבי GM, אבל אנחנו לא מדברים על GM כרגע. בגלל זה אגב אהבתי יותר את פרארי מאשר כל חברות הרכב שבדקתי באותו יום. טוב, אנחנו חוזרים לאנווידיה ובואו נדבר עכשיו. שימו לב עד כמה שזה שונה. תראו כמה החברה פה צריכה למכור כדי לעשות רווח. שיעורי רווחיות טובים מאוד. זה לגבי אנווידיה, אבל בואו נראה את ברודקום. גם אפילו ברודקום, שימו לב, ברודקום פה ב-2016 רווח והפסד, רווח ורווח קטן, ואחרי זה רווח ורווח נקי מאוד מאוד חזק, ואחרי זה ירידה, משהו לא כל כך קבוע פה. בואו נראה מה עוד אפשר לראות. שימו לב, לקחתי פה המון המון חברות לבדוק, זה קצת מטורלל, אבל בסדר. אוקיי, אז בואו נראה את שיעורי הרווח. MU עם רווח תפעולי של 12, אינטל עם רווח תפעולי, שימו לב, אינטל הרבה יותר חזקה מ-MU עם 32, אחרי זה יש לנו את NVIDIA עם 27. אוקיי, וברודקום קצת פחות. אז יש לנו את אינטל עם רווח תפעולי מאוד מאוד טוב, עם רווח נקי מעולה 29, אחרי זה יש לנו את NVIDIA, אחרי זה יש לנו את ברודקום, ואחרי זה את MU. לא, יש לנו, אוקיי, קודם כל אינטל, אחרי זה NVIDIA, אחרי זה MU, ואחרי זה יש לנו את ברודקום. בואו נראה את החזר ההשקעה. זה נקרא Return on Invest, ROE, החזר ההשקעה של MU 5%, החזר ההשקעה של אינטל 19%, החזר ההשקעה של NVIDIA 18, כן, זה המספר הזה פה המספר הזה, כן, החזר ההשקעה של ברודקום, שימו לב, 3. אז בואו נגיד שאנחנו אוהבים יותר, את אינטל ואת NVIDIA במקרה הזה. אוקיי. כן, אז לא סתם כנראה השוק מתמחר את אינטל ואת NVIDIA במחירים הרבה יותר גבוהים מאשר MU ומאשר ברודקום כרגע לפחות. בואו נסתכל על מצבי החוב. אוקיי, אז MU עם מצב חוב, שימו לב פה, מצב החוב, אנחנו רואים פה את יחסי הנזילות. אנחנו אוהבים את המספרים של מייקרון, הם מעל 2, יחס חוב להון הרבה מתחת ל-50%, מספרים טובים למייקרון מבחינת החוב. בואו נראה את אינטל קצת פחות טוב, אבל עדיין מספרים טובים מאוד. בואו נראה את NVIDIA עם יחסי נזילות מצוינים, שימו לב, אין לה שום בעיה להחזיר את החוב, היא אפילו יכולה למנף את עצמה עוד עם יחסי נזילות של 5, אין להם שום בעיה להחזיר. יחסי נזילות של ברודקום, קצת פחות טוב, שימו לב ליחס חוב להון, הוא מעל ל-100%. אז בואו נגיד שמבחינת החוב, ברודקום מצב פחות טוב, וכל השאר מצב טוב. אני אוהב את מצב החוב של MU ושל NVIDIA. שימו לב שבסופו של יום תצטרכו לבחור איזה חברה אחת מתוך כמה, כן? בסך הכל המספרים של NVIDIA ואינטל קצת יותר טובים, אני חושב. MU מספרים סבירים. בואו נסתכל. מה עוד אפשר לבדוק? בואו נראה את זה. בואו נלך לפינוויז. אוקיי, פינוויז
בואו נפתח פה עוד אחד כזה, נשכפל. בואו, avgo זה ברודקום. avgo, אוקיי, בואו נעשה כזה דבר, בואו נשים את MU, אחרי זה אינטל, אחרי זה NVIDIA, כמו שסידרנו לפני זה, אז ככה. שימו לב שכרגע, למה הפג של מייקרון נמצא בכזה מצב אני לא יודע, אבל בוא נגיד המכפיל של מייקרון כרגע זול. בוא נראה את אינטל. אינטל די זולה כרגע. תקנו אותי אם אני טועה, אינטל די זולה, ממש זולה, אוקיי? אינטל אפילו מעניינת אותי לקנייה. שימו לב, מכפיל 10, מכפיל הפג 1, שאני ממש ממש אוהב שזה מתקרב ל-1. פג, אגב, זה PE חלקי growth, זה אומר מכפיל רווח חלקי צמיחה. אוקיי, שימו לב שגם בפינוויז המספרים פה ירוקים, וזה אומר שזה שווה ממש. אמרנו, מצב החוב של אינטל טוב, אנחנו אוהבים את המספרי צמיחה, סליחה, את הרווחים, את שולי הרווח. הרווח התפעולי והרווח הנקי, מספרים ממש טובים של אינטל. ביצוע המניה של אינטל פחות טוב עם השנה, אולי שווה לקנות אותה. אינטל מעניינת, כן. בוא נראה את NVIDIA. בוא נגיד שלאינטל יש פה בעיה, בוא נראה. אוקיי, עדיין החברה בצמיחה, שימו לב ש... צמיחת המכירות של אינטל בחמש שנים האחרונות לא כזאת חזקה, בוא נגיד 5%, היא הופכת לאט לאט להיות לחברת ערך, אבל עדיין יש שם איזה צמיחה. תראו את NVIDIA. לא דיברנו על מייקרון, לא דיברנו על מייקרון. בואו קודם כל נחזור למייקרון. מייקרון, מייקרון, מייקרון. שימו לב ששולי הרווח פחות טובים משל אינטל, פחות טובים משל NVIDIA, פחות... בקיצור, מתוך המצב הזה בערך נראה לי הייתי הולך על אינטל ולא על מייקרון, או על אינטל או על NVIDIA, אבל NVIDIA פשוט יקרה מדי. שימו לב למכפיל הפג ומכפיל ה-PE. NVIDIA מתומחרת מאוד מאוד גבוה, למרות שהיא פה עם הביצועים הטובים ביותר, כנראה, מבחינת הצמיחה, שימו לב, צמיחה של NVIDIA 5 שנים אחורה, 18%, כן? יש איזה חישוב זריז שעושים, חישוב ה-72, לוקחים את המספר 72, חברים, אני לא יודע למה זה 72, אבל זה פשוט נותן תוצאה מהירה, 72 חלקי מספר הצמיחה. שימו לב, הצמיחה של המכירות של NVIDIA זה 18. אנחנו מחלקים ב-18, ול-NVIDIA ייקח 4 שנים להכפיל את המכירות. אוקיי? תוך 4 שנים היא תכפיל מכירות, זה למה מתמחרים אותה כל כך גבוה. ואינטל, אם אנחנו הולכים על אינטל, אז המכירות שלה, שימו לב, 5 שנים ממוצע, זה רק... 5%, אז לאינטל ייקח, בואו נעשה חלקי 5, לאינטל ייקח 14 שנים, אבל אפשר לראות שבשנה האחרונה, אם אנחנו הולכים רבעון אחד אחורה, היה לאינטל 19% צמיחה במחירות, אז ככה שזה יכול להשתנות. כמובן, אנחנו לא באמת יודעים אם הצמיחה תישאר 5%, או ב-NVIDIA תישאר 18%, אנחנו מדברים רק על מה שקיים כרגע, ואנחנו מעריכים שהצמיחה תישאר, כמובן שזה כל הזמן משתנה, אז אנחנו מעריכים. אוקיי, מקווה שלא סיבכתי אתכם too much, אפילו את עצמי, קצת הסתבכתי פה. אוקיי, מה אנחנו יכולים להבין? אני יותר אוהב, בוא נגיד אני אוהב יותר את NVIDIA ואינטל, אבל מבחינת תמחור אני אוהב יותר את אינטל, ולכן אני אוהב את אינטל, ואפילו אני קונה אותה. כן?
שוב, כמובן שזה לא איזה המלצה או ייעוץ לגבי משהו. זה לא המלצה או ייעוץ. אני אוהב את אינטל. בוא נראה אם יש לנו את אינטל במניות לקנייה מעקב. אינטל, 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 אינטל. אין לנו את אינטל? יש לנו את אינטל. אוקיי, בוא ניקח אותה למעלה. אוקיי, אינטל. טוב. חודש הבא אולי נקנה את אינטל. כן. מתומחר די טוב. כמובן, זה שאני קונה או בוחר חברה זה לא אומר ששאר החברות אני לא רוצה אותן. בסך הכל אני מנסה לבחור חברה אחת עם צמיחה, עם דיבידנד, עם נתונים טובים, עם מצב חוב טוב, וגם מתומחרת במצב נורמלי. למרות שגם חברות שמתומחרות מאוד מאוד גבוה יכולות להמשיך לעלות למעלה. להלן NVIDIA. אוקיי. בואו נסתכל. אוקיי, אז ברודקום גם משיעורי צמיחה טובים פה, שימו לב. ברודקום. בקיצור, חברים, שימו לכם את כל הנתונים מול העיניים ותתחילו לבדוק. בסך הכל מדובר על חברות רווחיות. אני אוהב יותר, אני נוטה לכיוון אינטל ו-NVIDIA, אבל בסך הכל מדובר על חברות עם שולי רווח טובים, כמובן הרבה יותר טובים מאשר של חברות הרכב למשל. ובואו ניקח דוגמה, בואו נראה משהו להרווח למשל של חברות האנרגיה. בואו נלך על, בואו נראה מה אורך הסרטון. אוקיי, מקווה שאתם איתי עוד. בואו נראה שברון, SVX. בואו נראה משהו להרווח סתם ככה בשביל לדגום. סיכום פיננסי. אוקיי, אז תראו פה את שולי הרווח, שיעור רווח גולמי 44%, שיעור רווח תפעולי במינוס, שיעור רווח נקי במינוס, החזר ההשקעה במינוס. זה שברון, חברים, כן? לפני שאתם רצים לחברות האלה, שיעורי הרווח שם בעייתיים. אני לא איזה המלצה או משהו כזה, אבל תחום האנרגיה של הנפט נמצא בבעיה. נמצא בבעיה לפי מה שאני חושב. בואו נסתכל על אקסון. אקסון מובייל, גם חברת ענק. אוקיי. שיעורי הרווח, אז אקסון מובייל עם שיעורי רווח קצת יותר טובים מאשר של שברון, ויש פה רווח, אוקיי? יש פה רווח גולמי, תפעולי קטן מאוד, אבל עדיין יש רווח. טוב, מקווה שנשארתם איתי לכל אורך הסרטון הזה, שבלבלתי לכם את המוח. אוקיי, אז ככה, אני הייתי הולך על אינטל או אנווידיה, אבל בסך הכל החברות האלה כולן מעניינות, גם MU, גם מייקרון, ובואו נראה את התוצאות היום. אני חושב שהמניה תגיב בחיוב, מעריך את זה. הערכה שלי, אבל הכל פתוח. בגדול אני אוהב את כולם, אבל יותר אני אוהב את אינטל בגלל התמחור ובגלל שיעורי הרווח. ומשהו שעוד יכול להיות נחמד זה הדיבידנד של אינטל, שהוא נראה לי יותר גבוה של כולם. בואו נראה. אינטל מחלקת 2.4. כמובן שלא הייתי בונה תמיד על דיבידנדים, אבל תמיד נחמד לקבל דולרים. במיוחד אם אתה נשאר הרבה זמן בחברה. דיבידנד של NVIDIA הוא לא משמעותי. דיבידנד של ברודקום, בואו נראה. ברודקום, או, גם ברודקום מחלקת פה דיבידנד לא רע בכלל, 3.4. אוקיי, למי שמחפש דיבידנדים כולל צמיחה, ברודקום יכולה להיות מעניינת. ובואו נראה את MU. MU מחלקת, לא מחלקת. אוקיי. זהו, עד כאן חברים, מי שנשאר איתי עד הסוף אחלה, מי שלא יכול לעבור לסרטונים של
נועה קירל וכאלה. זהו. עד כאן. דיברנו על התיק שלנו, יום שלישי של העלייה. חברים, הכל פתוח מפה. תתכוננו להכל. שימו מזומן בצד, 10%, 20% מזומן. תתכוננו לכל דבר. כל תנודה יכולה להגיע. תהיו חכמים. דיברנו על מייקרון, דיברנו על אינטל, דיברנו על אנווידיה, על ברודקום, סמי קונדקטורס, חברים, מקווה שהצלחתם להוציא מפה ערך. זהו, כמובן, כל מה שאתם רואים בסרטון או בסרטונים לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה להשקעה. עד כאן חברים, יאללה, נתראה בסרטון הבא.